האם לדעתך כל אלה השרים עכשיו שתמכו בעסקה, אם היו יודעים שעל כל הרוג הם יצטרכו לשלם רק 10,000 שקל, באופן אישי. מה, צריכים לשרת את החטופים, זה חשוב הרי. אמרת שזה מחירים ששווים, אז אתה לא מוכן לזרוק 10,000 שקל אם יהיה הרוג? פתאום הם היו... למה? אני לא חושב שהם אנשים רעים. בממשלה אני בטוח שרובם אנשים טובים ומורה כואב להם והם רואים את החטופים והלב שלהם באמת ובצדק יוצא מהמקום, המשפחות, לראות את המשפחות זה באמת כאב. ואז בן אדם כאילו הוא נלחץ, הוא אומר, תראה אני עכשיו יוציא אותם. אני חושב שבמשחק כל זה היה לוקח את זה למובן פתאום, רגע מה אני הולך לעשות פה? אני הולך להרוג פה מלא אנשים, אני הולך לגרום פה למלא אנשים להיפצע. שלום, לאור עסקת החטופים עלה רעיון חדשני ומאוד מעניין בבית מדרש שנקרא תורת המדינה, ויש איתנו את הרב חיים איינהורן שיסביר לנו ככה את הרעיון של אוקיי, אז יש עסקת חטופים, נדבר גם על ההתייחסות התורנית לגביה עוד מעט, אבל קודם כל לרעיון. שלום. שלום תמיר. כן, בהחלט הרעיון הוא די טרי, אבל הרעיון שלו לקח הרבה זמן, הרי הרעיון עד שהוא נבנה לקח הרבה זמן, זאת אומרת אנחנו הרבה זמן חוקרים את הנושא הזה של עסקת חטופים, מציאותית, תורנית, מה זה אומר, ולמעשה ביום חמישי האחרון בסך הכל אנחנו יושבים, אני וחוקר נוסף בתורת המדינה, אני חרדי, הוא חילוני, יש לנו גם הוא אקדמאי, קוראים לו יאיר קליינבאום, והוא יושב איתי, ואנחנו יושבים וחושבים שיש פה בעיה, למה הנושאים הרציניים לא מגיעים לשולחן? בגלל שיש לנו בעיה של רגש מאוד מאוד חזק, שעוטף פה את כל המערכת, ואתה צריך לנטרל רגש, ורגש זה דבר טוב, אבל פה כל אחד מבין שהרגש הבא, כתוצאה מהעסקה היא רגש קשה יותר, וגם נורא והיום, גם מבחינה הזאת. ואנחנו מנסים לחשוב איך אנחנו מנטרלים את הרגש. הוא מספר לי את המחקר שלו, מה היה פה בקום המדינה, איך התייחסו לזה, כולל אנשי שמאל מובהקים, איך כאילו הבינו את ההשלכות של זה. איך באמת? בוא נגיד שבהשוואה לפוליטיקה של היום, אני חושב שאיתמר בן גביר ביחס לשמאל שלה, אז הוא די שמאלן. ממש, אפילו הקומוניסטים אמרו, משוגע, מי ש... מה אתה הורג את האחרים? הגולדה דיברה, דרך אגב, כאשר חטפו, זה לא, הוא סיפר לי, זה לא עכשיו, הגענו לזה במחקר לפני, ראש המוסד רוצה לנסוע לגרמניה, כי יש לנו 11 ספורטאים חטופים שם, והוא מקבל טלפון מראש הממשלה כשהוא בשדה, אתה לא נוסע לגרמניה. למה אתה לא נוסע? לא עושה כלום, הוא רק נוסע לפקח מקרוב, גרמנים הדפוקים עשו את כל הטעויות האפשריות בשביל לאבד אותם, אבל היא לא מרשה לנסוע. למה? כי אתה מסכן אם אתה נוסע לגרמניה, אתה מסכן את ה-11 ספורטאים. למה? כי החוטפים וארגוני הטרור הבינו שזה מאוד חשוב לנו. אם ראש מוסד נוסע לנסיעה לגרמניה, סימן שהם מאוד חשובים לנו, וזה מסכן אותם. זה גישה של גולדה הייתה אז ראש הממשלה, שהיא אומרת אפילו לא עניין של לתת, אנחנו צריכים להראות כאילו זה לא כל כך חשוב לנו. בעצם כל שאנחנו אומרים זה יותר חשוב לנו, זה הפתח הכי מרכזי לכל החטיפות משם ואילך, יותר ויותר. ככל שזה יותר חשוב לנו, ככה יותר מי שמחפש רעתנו ומחפשים רעתנו, ככה זה יותר ויותר יקרה. ואנחנו מנסים לחשוב איך מנטרלים את הרגש. אני לומד איתו את הסוגיה, תכף אנחנו נראה, מראה לו את המסקנות של הגמרא, שחזון איש מאוד מעניין שתכף נראה אותו. ואומרים כאילו, אבל מה, אבל אנשים כאילו, הם פה בתוך בריכה של רגש שלא מצליחים להבין איך, מה יקרה למה יקרה ומה המשמעות של זה. אז התחלנו לבדוק רעיון, אמרנו בואו נראה, בעצם בדרך כלל כאשר אתה רוצה להגיע לאיזושהי החלטה מושכלת, יש אפילו בתורה נאמר אם תחפשנה, ככסף וכמטמונים תחפשנה, אז תביא נראית השם. המבחן, נקרא לזה, אנשי עסקים. יש מיליארדי אנשים בעולם קונים מפעל הפיס, מיליארדים, כזה או אחר. אז היית יוצא מנקודת הנחה שמיליארדי אנשים לא טועים. לקנות כרטיס מפעל הפיס, זה נורא משתלם, תראה כמה אנשים קונים את זה. מה קורה בפועל? אף בנק, ויש גם כנראה אלפי בנקים בעולם, אפילו בנק אחד או חברת השקעות אחת לא משקיעה במפעל הפיס. למה? אם זה כל כך משתלם,
למה שאנשים שמשקיעים, בנקים, חברות השקעות לא ישקיעו? כאשר אתה רוצה לבדוק אם דבר משתלם, אתה לא סתם מסתבך עם רגש, כמו בסיפור של מפעל פיס, אז אתה בודק מה עושים אנשי העסקים המקצוענים. אמרנו, איך אנחנו לוקחים את השאלה הזאת ופה זו שאלה שהיא לא ספק גם כלכלית. כמובן שהכלכלה פה זה הסיפור הקטן, כי מוות וחטופים זה הרבה יותר גדול. אבל יש פה שאלה כלכלית. איך אנחנו, ברגע שאדם מתחיל לחשוב על זה כלכלית, פתאום הוא מבין שיש פה מערכת שיקולים. מתוך זה נולד רעיון שככל שאנחנו הפכנו בו, אמרנו, הוא אמיתי באמת. אם יש פה, וזה יש פה, ועל זה אנחנו הולכים לדבר עכשיו, יש פה סיפור של חריג, של סיכון ביודעין, תכף נדבר על זה. זאת אומרת, אומרים, יש מחירים לעסקה, יש מחיר. מחיר זה מילה מאוד נעימה חברית, יש מחירים. אבל המחיר הזה יש לו תרגום מעשי. התרגום המעשי של מחיר זה הרוגים, פצועים, שזה גם, זה מילה פאר, ופצועים זה הכוונה אנשים שמאבדים איברים, רחמנא ליצלן, משפחות מתפרקות, חטופים, זה מחיר. זאת אומרת, היום אתה לא רואה לא את ריקי, ולא את יוני, ואיזה שם ימות מזה, ולא את יוסי שלא יהיה לו עיניים. הרגש לא מתעורר כי זה עוד לא קונקרטי. כן, החטופים שנמצאים בידינו, שעכשיו אנחנו מכירים אותם, אנחנו מכירים את התמונות שלהם, ואת המשפחות שלהם, והרגש כלפיהם, ואין ספק שנגיד סיפור כמו היום ששוחררו 3 חטופות, הוא ודאי משמח, רק כמו שכתוב במשנה, כאשר אתה מקבל בשורה שבן אדם, אבא שלו נפטר, אז הוא מברך דיין האמת שאבא שלו נפטר, ושהחיינו שהוא ירש את כספו. אז וכי מישהו ירצה שאבא שלו ימות בשביל לרש את הכסף. יש לפעמים בתוך אירוע מעציב, יש אירוע משמח, והאירוע משמח, החטופות ששוחררו זה אירוע משמח. דרך אגב, כמובן שברגע זה צריכים לעצור את העסקה ולא לתת להם שום דבר עם מה שהבטיחו, זה ברור. אבל הם לא נתנו לנו איזה משהו, שלנו החזירו. אבל נחזור לעניין של התמחור הכלכלי. יש פה מחיר, מחיר זה הכוונה, יש סיכון אמיתי לאנשים שהולכים עליו ביודעין, אנחנו מוכנים לשלם את המחיר, מוכנים או לא מוכנים, זו עוד שאלה, אבל המחיר הכוונה, אנשים מסוימים שאנחנו לא מכירים אותם כעת ימותו, אנשים ייפצעו, חטופים נוספים, אנחנו גם נדבר על זה, כי החטופים האלה זה הרי גלגל נוסף, כאשר אנחנו נבחן את הדברים, נגיד לא עסקת שליט, כן, עוד שנייה. זהו, לא, רוצים לדבר ראשון לקבוע, נקרא לזה מציאות, כי אתה כבר אומר, יחטפו עוד אנשים, ייפצעו עוד אנשים. כן, אנחנו נדבר. איך קובעים מציאות? אוקיי, בדיוק. אז באמת יש כלים, אנחנו התחלנו קצת לבדוק את הכלים האלה, אבל הכלי הראשון הוא קודם כל באמת לעשות הערכה, כמו שאני חוזר עוד פעם, מקצועית של כסף, באמת, אתה פונה לחברות ביטוח ושואל אותם כמה אתם מוכנים לבטח. ואני אכנה איתך, לא נראה לי ששום חברת ביטוח תהיה מוכנה לבטח את האירוע הזה. ואם שום חברת ביטוח לא תהיה מוכנה לבטח את האירוע הזה, זה אומר שהסכום הכלכלי שיצא לתושבי ישראל מזה הוא... שנייה, לא, אבל יש... אני הבנתי לפחות מהשיחה המקדימה שהייתה לי עם יאיר, ושהייתה פה במפגש השבועי שלנו בזום, שבעצם יש חברות בינלאומיות, חברות ביטוח בינלאומיות, שיודעות לבטח כל דבר. נכון. בפרמיה מתאימה. נכון. זאת אומרת, לך אין בעיה, הערכה של שווי של חיים בחברת ביטוח, הוא נגיד 14 מיליון שקלים. כן, כן. וכל איבר זה נגיד מיליון, נגיד אם איבדת יד, אז זה שווה מיליון שקלים פיצויים, זה מה שתקבל בבית משפט. זה לא שהיד באמת שווה מיליון, אלא שהיום בבתי משפט פוסקים מיליון. היום בבתי משפט מישהו נהרג, פוסקים 4... נכון, אני מסכים איתך. הם יגידו לך, אין בעיה, אני מוכן לבטח אותך ל-14 מיליון האלה, נגיד בפרמיה חודשית של 4,000 שקל לחודש לאזרח. אז זה באמת משהו מטורף, 4,000 כפול, לא יודע, 10 מיליון תושבים. כן, כשאני התכוונתי שלא יסכימו, לא התכוונתי שאם אתה תשלם סכומים שיפשטו פה את הרגל של כולנו, לא יסכימו. התכוונתי שאז זה מהנקודה, זה ימחיש לאנשים שזה דבר שבשביל שהשווי הכלכלי שלו הוא דבר שאי אפשר לשלם אותו. בגלל שאם אתה צריך לבטח כל אזרח במדינה לפחות ב-4,000 שקל, כי למה שחברת ביטוח שיודעת שבוודאות ימותו, היא ודאות תצטרך לשלם כמה 14 מיליון כאלה, ואיך היא תעשה את החשבון? אנחנו דיברנו על עיקרון החזקה. עיקרון החזקה זה הלכה קלאסית בתורה, שכאשר דבר קורה כמה פעמים, הוא יקרה גם פעם הבאה. זה ככה זה נקרא חזקה, מ3 פעמים.
כאשר ברור שדבר יקרה, ועכשיו נניח לדוגמה, יש להם אמצעים מאוד מאוד מדידים לראות, בערך כמה הרוגים קורה כמה חטופים קורה וזה לטווח, אתה לא יכול לבטח לשנה, אתה צריך לבטח, עסקת גלעד שליט הייתה לפני, לצערנו אנחנו עדיין לא יודעים מה היו התוצאות עד הסוף, רק עד עכשיו, מסתבר מעל 2,000 הרוגים. נגיד, אמרים, אני לא ראיתי בתקשורת, שראש השב"כ אמר ש80 ומשהו אחוז חוזרים לטרור. זה המון, זה מפתיע אותי באחוזים, זה באמת המון, אני חשבתי עד כדי כך. יש כל מיני צורות לחשב את זה, למעשה הוא טועה קצת, כי יכול להיות שהם מחשבים את זה, תלוי על מה בן אדם ישב, ועל מה הוא ישתחרר, מכמה זמן הוא ישתחרר. בוא נגיד שראשי הטרור, אז זה 99.9% שהם יחזרו לטרור, והם באמת הכי מסוכנים גם. נגיד בן אדם כמו יחיא סינואר, אם היית צריך מראש לשאול כמה אחוזים שהוא יחזור לטרור, כמה היית נותן? 100%. אני לא יודע עכשיו את כל השמות, כמה אחוז שזווידי שעכשיו משוחרר יחזור לטרור? 110, כן. כן, כן. זאת אומרת, ואלה האנשים המסוכנים ביותר. אז זה לא חוכמה שאתה אומר, שחררנו 1,000, נכון, מתוך ה-1,000 יש 200 שבסך הכל זרקו אבן. מיכל זורקי, נורא והיום, לא, אני לא מקל, אבל מיכל זורקי אבנים, רק 50% חוזרים לזרוק אבנים, שזה הרמון. אבל כאילו ה-85% הזה, כמו שהתפרסם שהוא אמר, בכל מקרה מדובר על אחוזים מאוד מאוד גבוהים, זאת אומרת שהמשחררים מספר כך גבוה של מחבלים, שום סטטיסטיקה שבעולם לא תצא בפחות מלא יודע, כמה מאות מחבלים ודאות. עכשיו אנחנו נצטרך לחשב את הרמת רוח הטרור, בעיקר את מה שיגרם כתוצאה, זאת אומרת עכשיו אם אתה הרמת את המצב רוח לחטוף עוד, אז אנחנו נדבר שזה בעצם עיקר הסיפור ההלכתי, שאתה אסור לך בשביל להציל, עוד שנדבר על זה, לגרום חטיפות נוספות. אז בעצם מה שאנחנו אמרנו, זה יכול לבוא כאמצעי, יאיר הציע כאמצעי פוליטי, זה יכול לבוא בחקיקה מבחינתי, אבל בעצם מה שהרעיון הוא, אם אתה יודע, וזה סיפור שלא היה, אפילו בהסכם אוסלו שבעיניי באמת הוא אסון, אבל בהסכם אוסלו האנשים שעשו אותו, הם חשבו שהם מביאים שלום. יכול להיות שגם על טיפשות צריכים לשבת בכלא, אני לא נכנס לזה, אבל אין פה ידיעה שהולכים למות כתוצאה מהאירוע שלך. פה במודע אתה עושה עסקה שאתה אומר מחירים זה מתים זה, אז חייב להיות, וביטוח כזה מסתבר שגם יקר יותר כשאתה מסכן מישהו במודע, ואז אנחנו באים ואומרים בוא נבדוק, ואז עכשיו מתחיל לבדוק, רגע, אז אני צריך לבטח את אלה שימותו, כמה ימותו? ברגע שבן אדם נכנס לשאלות האלה, הוא כבר יוצא מהבריחה של הרגש, הוא מתחיל לשבת עם החשבון, ואז הוא מבין, בואנה, אם תחפשנה ככסף, זה לא ילך, אי אפשר לעשות את זה. ימותו הרבה אנשים, כמו עכשיו, הדוגמה שעומדת על השולחן היא, הסיפור של גלעד שליט, לקחו את המחירים, עכשיו זה הרבה יותר גרוע, כי אנחנו יודעים מה עם המחירים, מכירים את המחירים, יודעים את המשמעות שלהם, שאנחנו הרווחנו חייל אחד, באמת הרווחנו, וצריך לשמוח שהוא ישתחרר, אבל כל אחד מבין ש2,000 הרוגים, לא יודע כמה פצועים, בלי ידיים, בלי רגליים, בלי עיניים, 250 חטופים, וזה עד עכשיו, ומה שיותר גרוע מהסיפור הזה, שאנחנו לא יודעים מה סוף הסיפור בכלל. זאת אומרת, אם היינו צריכים עכשיו לחזור, לבטח את עסקת שליט, לפנות לחברת ביטוח, כמה הייתה לוקחת, אגב אני מעריך שעכשיו גם החברות ביטוח יהיו יקרות יותר, כאשר אתה מגיע לערך כלכלי כזה, זה כל אחד מבין שזה משהו לא שווה. והרעיון הוא בעצם, זה בעצם הטרלה. תראה, יש... לא, אבל כאילו, מה היסוד ההלכתי של החובה לבטח? עזוב רגע מה המטרה האמיתית שלכם, כן להטריל, לגרום לאנשים לחשוב על זה בצורה יותר רציונלית. תראה, זה נכון מה שאתה אומר, אתה אומר לזה הטרלה, אני הייתי אומר את זה קצת אחרת. בעצם ישבו שתי אנשים, יאיר כאקדמאי, הוא כן חושב שזה נכון מבחינה חוקית, זאת אומרת, כשאתה פוליטיקאי אתה יכול לדרוש... לא, אפשר לחוקק כל דבר. נכון, לא, אבל פה זה גם הגיוני, כי בסוף כל אחד מבין שאם אני פגע אני רוצה לקבל את הביטוח, נכון? אז כל אחד מבין שכל אחד רוצה להיות מבוטח. בעצם בפוליטיקה, אם בן אדם ידרוש כסף לזרוק לים, כנראה שהוא לא... אף אחד לא יישב איתו בשום קואליציה עתידית. אבל כאשר בן אדם בפוליטיקה ידרוש אפילו למשהו שאחרים לא מסכימים לו, הוא דורש, חרדי ידרוש למעיין החינוך התורני. כל אחד מבין ש... ופה הרבה יותר מזה, זה לדעתנו, אם זה יצליח, אז
אז גם אם חס וחלילה יהיה ממשלת שמאל ועסקאות עתידיות, אז תמיד יהיה את מי שיוכל לדרוש, תקשיב, יש פה תקדים, איך מודדים, איך בודקים דבר כזה. עכשיו תשאר מבחינה הלכתית. מבחינה הלכתית... נגיד שזה לא הטרלה, נגיד אני שואל אותך למה באמת אתם דורשים את הביטוח הזה. כן, מבחינה הלכתית בעצם זה קצת מורכב, בגלל שמה אתה אומר? אתה אומר לבן אדם אסור לך לעשות את זה בכלל, מבחינה הלכתית. אסור לך לעשות את זה. על זה נדבר עוד מעט, אבל נניח כן, אז בן אדם אומר... הוכרע שזה יקרה. כן, בן אדם מתקשר לרב ושואל אותו שאלה, משהו, הוא מתחתן עם גויה ויש לו שאלה. אז הרב אומר לו, תקשיב, אני לא אענה לך על זה, כי אתה שואל אותי אם להתחתן עם גויה, ובכלל אסור לך להתחתן עם גויה. כן, אבל בכלל אסור לך לעשות את זה. זה בעצם התשובה הרשמית של הרב. אבל פה אנחנו כבר בסיפור שכבר עשו את זה. והתורה לגמרי מכירה בהמון, נקרא לזה, ביטוחים. כאשר בן אדם מזיק לשני, זה בכוונה, לא בכוונה, כל דבר יש לו מדד, יש נזק, צער, ריפוי, שבט, בושת, ישנה ממש מערכת שלמה של חיובים, אבל זה ברור, כאשר אסור לך לעשות את זה, אבל אתה עושה את זה, לפחות, מאוד מאוד מתבקש, שלפחות את החלק הכלכלי שאתה עושה, זה שתי עבירות שונות, אתה פוגע בבן אדם, וגם אתה עושה את זה בחינם, וזה ודאי לא ייתכן, שאתה פוגע בן אדם ועושה לו את זה בחינם. זה, על פי התורה, יש שתי נושאים, יש את החלק הכלכלי, בכל אירוע, יש, אדם נתן לשני סתירה, אז בודקים כמה החלק הכאב, עוד שלא עשה לו גום, אבל נגיד הבושת, פתאום זה החלק הפיצוי שהוא יקבל על זה. אז משתנה בין אדם לבן אדם, איפה זה היה וכולו וכולו. אותו דבר פה בסיפור הזה. העסקה הזאת עסקה שאסור לעשות אותה, אבל אם אתה כבר עושה אותה, אתה לא יכול גם לעשוק בינינו יש פה איזה סוג של גניבה מסוימת, כי אתה אומר, אני לוקח מחיר. לכל מחיר יש מחיר. באמת ככה זה בעולם, לכל מחיר יש מחיר. מחיר גם כלכלי, והמחיר הזה אתה כאילו, אם אתה לא יודע מראש, זה משהו אחר, יש איזה ביטוח כללי שמדינה לאזרחים, לא יודע, כאילו יש... בוא נשאל את זה, כאילו הלכתית, איפה זה כתוב שצריך לבטח? לא כתוב שצריך לבטח, אבל כתוב שאסור לגנוב, כתוב שאסור להזיק, זאת אומרת, לבן אדם יש, אם מישהו פוגע ברשותו של השני, יש לכל בן אדם, זה טיפה ארוך, לכל בן אדם יש, חוץ מאת עצמו, יש לו איזה סוג של חברה של עצמו, שכאילו שזה רשות שלו, וזה נקרא, זה שנקרא שלו, ואסור לך לפגוע בשלו של השני, וכל פגיעה כזאת יש לה תמחור. יש תמחור. עכשיו, יש בתמחורים האלה דברים שהם ממש, נקרא לזה, תמחור רשמי, תמחור זה נקרא כנסות, שבזה כבר השאלה אם דנים כנסות, לא דנים כנסות, אבל ברור שמלכתחילה, לפני שאתה בא לעשות את זה, ודאי שהתורה כן מתחשבת ונקרא לזה בכנסות. התורה רוצה שיהיה כנסות, אנחנו יכולים קצת תקועים, אין לנו סמוכים, יש סמוכים איך כאילו לבצע את זה, בפועל את הכנסות. אבל התורה לגמרי מכירה בזה שיש לבן אדם בעלות על עצמו, על רכושו, על זה. אז בעצם מה שאני מבין, אתם לא אומרים שיש חיוב דווקא לעשות ביטוח, אלא חיוב לפצות את הנפגעים. כן. לא דווקא על ידי ביטוח, אבל אתם אומרים, אם יש חיוב לפצות את הנפגעים, צריך לעשות אומדן של כמה עומדים להיפגע. בואו נסכום את זה לכסף, אז בעצם העסקה הזאת עלתה לנו עכשיו 4 מיליארד, 10 מיליארד. הרבה יותר. למה? בגלל שהדרך שלך, יש אפשרות אחרת, כאילו מה לעשות, זה לשים בצד את כל הסכום של, בלי לבטח את כל המדינה, אבל זה כבר נושא, לשים בצד את כל הסכום שאמור להיות בשביל זה, כי כשאתה מבטח תמיד זה יעלה יותר, כל ביטוח. אוקיי, אז... אבל נראה לי שהיום... על מה אנחנו מדברים? איזה סכומים? נראה לי, עוד שאני נראה משפט, נראה לי תראה, אנחנו צריכים באמת גם לשבת את זה גם עם דיינים מומחים, אבל נראה לי שהיום באמת כן יש דבר שנקרא מנהג המדינה, זאת אומרת, היום גם בן אדם יש לו זכות לדרוש מהשכן שלו שבונה שיבטח, וזה בסדר גמור, למרות שלא כתוב בתורה שאם שכן בונה מעליך אתה יכול לדרוש ממנו ביטוח. וזה, כיוון שמנהג המדינה באמצעים כלכליים, אם יש חשש שאתה תפגע לי בדירה לדרוש ביטוח, אז לגיטימי לגמרי שהשכן למטה ידרוש ביטוח מהשכן למעלה. פה במקרה של דבר כזה, זה ודאי לגיטימי שאזרחים יבקשו את זה, ידרשו את זה, פוליטיקאים יעשו את זה, זאת אומרת, אם אתה אומר, אם חייבים לעשות את זה, או שזה רק חובה, נקרא לזה מסרית. לא, לא באופן כזה לפיצוי. צריך לפצות את האנשים שנרצחים. וצריכים לדעת מראש, להגיד יש מחיר, צריכים לדעת מראש מה המחיר, ולדאוג שיש לך לשלם אותו. מה היו העומדנות שלכם? אנחנו עמדנו בערך, לפי מה שביארנו, בערך על מוות זה 14 מיליון,
יכול להיות שצריכים להוסיף כי זה מכוון, אבל בוא נגיד זה, על איבר זה מיליון, זה משיטוטים ברשת, לא סתם כמה נורמלי יהיה לפצות. זה נניח לדוגמה, אם על עסקת שליט אנחנו מדברים, אז אנחנו נדבר על 14 מיליון כפול 2,000 הרוגים, בינתיים, שלא יהיה יותר, ועוד... זה 34 מיליארד. כן, ועוד, לא יודע כמה פצועים מצה"ל ומחיר המלחמה של צה"ל, היה צריך לבטח, כי אתה צריך גם לבטח את המדינה עצמה, שהיא הלכה הפסידה פה כמה 150 מיליארד, משהו כזה כבר נראה לי, לא יודע, סכומים מטורפים, והחטופים של עכשיו, שאני לא יודע, בתורה אין אומדן כמה משלמים לחטופים, אבל צריכים לבדוק מנהג העולם, אני לא יודע, אבל זה הרבה כסף, כמה בן אדם, לפעמים התורה לא יודעת, זאת אומרת, כמה בן אדם היה מוכן לשלם שיעשו לו את זה, אני לא יודע, כמה בן אדם היה מוכן לשלם שיעשו לו דבר כזה, הרבה מאוד, הרבה מאוד. לא יודע, יכול להיות אפילו יותר מ-14 מיליון, רק על חטיפה. עכשיו, החטיפה הזאת, פה מתחיל להיות חשבון מתמטי מאוד מאוד מורכב, בגלל שאם חטיפה, המשמעות שלה של שחרור יותר מחבלים, אז כשאתה גורם לחטיפה הבאה, אתה צריך לחשב גם את התוצאות של החטיפה הבאה. אם אתה עכשיו מודד את ארגוני הטרור, נגיד, חיזבאללה עכשיו רואה את האירוע הזה, ועולה לו המוטיבציה לחטוף. כן, שווה לו להשקיע 1,000 חיילים שלו בשביל שירוויחו חטיפה, כי תראה מה מרוויחים מחטיפה, זה מה שכתוב בגמרא, שהם יסתכנו נפשם, זה בעיקר החשש שהגויים מסכנים נפשם, הם רואים שזה משתלם, וחלילה וחס, ושלא יצליחו, החיזבאללה מצליח לחטוף כתוצאה מהעסקה הזאת. אז אתה צריך לחשב כבר בביטוח של עכשיו, לא רק את התוצאות של החטופים, אלא בעקבות החטופים האלה אתה תשחרר עוד מחבלים, שהמחבלים האלה עוד יהרגו, כל זה דברים שהם מגיעים כבר נהוג לחשב כמה שלבים, זאת אומרת, אם עכשיו תהיה חטיפה, אם עכשיו תהיה עסקה, יש חשש או ודאות או חזקה שירצחו אנשים, אבל יש גם חזקה שיחטפו אנשים, ויש חזקה שכשיחטפו אנשים נעשה שוב עסקה, ויש... שנייה, אני מחלק את זה... סכום אינסופי. נכון, אני מחלק את זה לשתיים, וזה פה באמת חלק, הנושא המעניין. יש חזקה שיחטפו אנשים נוספים, כן. יש חזקה, אנחנו רואים את זה פה, זה חוזר על עצמו, וגם כל אחד מבין שזה עניין של מוטיבציה. ככל שהמוטיבציה תהיה גבוהה יותר, ככה... בסוף אתה לא יכול לשמור על 15 מיליון יהודים כל היום, כל הלילה. רק שבוע שעבר התפרסם שאיראן ניסתה לחטוף בדובאי מישהו, ולפני שבועיים ניסו, לא יודע מה, כולם מכירים את זה. בעצם ככל שאתה מעלה את רמת הכדאיות לחטוף יהודי, ככה אתה מגביר את הסיכון. עכשיו אתה אומר, אחר כך בעיה שלנו אם נשחרר יותר, קשה לי לחשב את זה, אבל לאיזושהי רמה מסוימת כנראה בכל מקרה יגיעו, כתוצאה, כשאתה לוקח מחיר, אתה מחשב את זה באיזושהי, פה צריכים לשאול אנשי עסקים, לא אותי, אבל כאשר יושבים אנשי עסקים, שואלים כמה שווה לבטח דבר כזה, הם ידעו לעשות את החישובים הכלכליים, כי באמת נורא קשה לחשב דבר כזה, ואתה אומר, מי אמר שאחרי זה ישחררו? יש סכום מסוים שכנראה כן בכל מקרה ישחררו, ככל שאתה מעלה עכשיו את הרף, הסיכוי שבפעם הבאה ישחררו בתמורת סכום קטן הולך ויורד. זה תמיד ככה, כמו בכל עסקה. הרגלנו אותם נגיד בעסקת שליט זה 1 ל-1,000. אז בעסקה הבאה הם לא ירדו נגיד מ-1 ל-100 או מ-1 ל-30. כן, יש איזה סכום שלא, יש עסקה שבסוף כאילו, אנחנו גם צריכים לדבר על זה עוד רגע, בסוף זה לא שבויים, זה חטופים. יש סכום שבו הם יגידו, עדיף לי כבר להרוג את היהודי הזה. כל מה שהם לא הרגו אותו מיד, רק חטפו אותו, זה בגלל שהם סברו שכתוצאה מזה הם הצליחו להרוג יותר. אבל ירגיע רף מסוים שבו הם יגידו, אנחנו לא... לא שווה לנו להחזיק אותו בחיים. לא שווה להחזיק אותו בחיים, כן, בכל מקרה. בשביל 5 מחבלים לא להחזיק אותו בחיים, זה לא שווה. אז, או לא, כל דבר, מה שלא שווה להם. עכשיו גם אם באמת לא יקרה, אבל אתה ודאי מכניס את האנשים בסיכון לעסקאות עתידיות. עסקת שליט תכניס את הסיכון לעסקה הזאת, נכון שלא היו צריכים לעשות אותה, אבל האם אין שום אשמה על אלה שתמכו בעסקת שליט בעסקה הזאת? יש אשמה. הם אלה שגרמו ללחץ הגדול, בלי עסקת שליט. האם המדינה היום הייתה מוכנה ללכת לעסקה כל כך רעה? לא. לא, אתם גם הכנסתם אחריות אישית של השרים. זה כהצעה, זה דעתנו בכזה מקרה. זה לא רק אחריות של המדינה, אלא גם אחריות של השרים שתמכו בעסקה, שתהיה להם איזושהי אחריות פיננסית על הנזקים. תראה, אחד הדברים שמתסכלים, כי כל בן אדם, שאני אומר שאני קונה דירה או שאני נוסע באוטו,
אני יודע שאם אני טעיתי או עשיתי משהו לא טוב, אני אשלם בכל דבר, בכל תחום. למעט בתחום הזה, שבו אתה יכול לגרום נזקים באמת כלכליים מטורפים, ומי אמר שבכלל חשבת על זה? אז אם אדם משהו קצת היה מסכן גם מעצמו, אנחנו יוצאים נקודת הנחה שפשוט לנו שאנשים היו חושבים הרבה יותר. האם לדעתך כל אלה השרים עכשיו שתמכו בעסקה, כי אמרו שאם היו יודעים שעל כל הרוג הם יצטרכו לשלם רק 10,000 שקל. באופן אישי. מה? צריכים לשרת את החטופים, זה חשוב הרי. אמרת שזה מחירים ששווים, אז אתה לא מוכן לזרוק 10,000 שקל אם יהיה הרוג? פתאום הם היו... למה? אני לא חושב שהם אנשים רעים. אני חושב שבסך הכל זה היה לוקח את זה למובן פתאום. רגע, מה אני הולך לעשות פה? אני הולך להרוג פה מלא אנשים. אני הולך לגרום פה למלא אנשים להיפצע. ואז בן אדם מקבל את המימד שזה קרוב לליבו, כמו שאמרנו, הבעיה היא שהרגש לא נותן פה אתה אומר, אתה תשלם, פתאום הוא מבין, זה לא שהוא אדם רע, לא יודע, אולי יש אנשים רעים, אדם סביר, נורמלי, בעסקה, בממשלה, אני בטוח שרובם אנשים טובים, ומורה כואב להם, והם רואים את החטופים, והלב שלהם באמת, ובצדק, יוצא מהמקום, המשפחות, לראות את המשפחות, זה באמת כואב, ואז בן אדם כאילו הוא נלחץ, הוא אומר, תראה, אני עכשיו יוציא אותם, אני עכשיו אעשה את זה, השן כואבת לי, אני אעקור אותה עכשיו, זהו, חייב, הכאב הזה משגע אותי, אם לא יהיה מישהו שיעמוד מהצד השני, אתה יודע, ותעקור את השן, אני אסתר לך מה היה הכאבים שיקרו כתוצאה מהעקירה, אז הוא יעקור את השן, צריך מישהו שיעזור לו לחשוב על זה בצורה רציונלית. כן, טוב, אני חושב שכל עוד אנחנו, מטרתנו היא בעצם לקרקע את הדיון הזה ולהפוך אותו יותר רציונלי, אז אנחנו מרוויחים בין אם זה ביטוח, בין אם זה כל דבר אחר, נכון, כן, כן. אתם גם כתבתם בתחילת המלחמה, לפני כשנה, את המסמך הזה שנקרא נייר עמדה, שחרור חטופים בשעת מלחמה. אני מניח שהוא גם זמין ברשת. כן, באתר של תורת המדינה. מה בעצם הוא עושה? כי הרי זה לא ביטוח, אלא... לא. אתם עוסקים באופן תורני, בעניין של שחרור חטופים בשעת מלחמה, מה הדין של זה? ואתה יודע, יש הרבה מאוד דעות היום, הרב הראשי הספרדי, הרב יצחק יוסף, הרב הראשי לשעבר, יצחק יוסף התבטא בעניין, אמר צריך לשרת את החטופים מבחינה הלכתית, יש דעות שאומרות נגד הרב דוב ליאור, יש הרבה מאוד שמתבטאים בעניין. כן, אז עכשיו הגענו לחלק המרכזי, הגענו לבשר. ועכשיו כמה מילים על נותן החסות לפרק זה. הפעם אני רוצה להמליץ לכם על אלעד שואלי, מומחה לאוטומציות שמתמחה במיוחד בבוטים לוואטסאפ ובאינטגרציות עם מערכות נוספות. כמו בכל חסות, אני ממליץ רק על דברים שבדקתי אישית בפועל. במקרה של אלעד הוא ממש הפך לספק של על המשמעות. אם נרשמתם למנוי וקיבלתם מיד הודעת וואטסאפ נחמדה ואוטומטית עם מייל אוטומטי לאפליקציית הפודקאסטים, זה בדיוק בסוג הפתרונות שהוא יוצר. אלעד עושה קסמים באוטומציה ומספק פתרונות מותאמים אישית שחוסכים המון זמן ועבודה ידנית ובעיקר כאב ראש אדיר. אם אתם מחפשים דרך לייעל תהליכים בעסק שלכם, אני ממש ממליץ לכם לפנות אליו. ליצירת קשר בוואטסאפ 054-243-8624 או ב-QR קוד המופיע על המסך עכשיו. ואם גם אתם רוצים לפרסם לעשרות אלפי מאזיננו האיכותיים, ועל הדרך גם לתמוך בעל המשמעות, צרו קשר עם ג'ו, הפרטים בתיאור הפרק. החוברת הזאת נכתבה בעיקר באמת שחרור חטופים בשעת מלחמה. נזהרנו להשתמש בביטוי שבויים, תכף גם נסביר למה. מה ההבדל בין שבויים לבין חטופים? אנחנו נגיד לזה, פדיון שבויים זה מצווה מאוד מעט, קורית לפעמים במקסיקו כשארגוני פשע חוטפים מישהו, בשביל כופר נפש, וזה פדיון שבויים. זה מצווה חשובה מאוד, לא ספק. נדבר על זה. פה זה לא שבויים, זה סיפור אחר, יש פה מלחמה, אקט מלחמתי, יש פה מלחמה בין שתי עמים, והחטופים שלנו זה בסך הכל אחד הכלים הקשים של המלחמה, אחד הדברים הכבדים במלחמה. ובהחלט, נושא שדורש התייחסות רצינית, אבל אתה לא יכול לבוא דרך סיפור שהוא קצת מזכיר, להפסיד את הסיפור עצמו, יש פה מלחמה, זה הסיפור, החטופים הם בתוך הסיפור של המלחמה, סיפור חשוב. הוצאנו את הנייר הזה, הוא בעיקר מדבר על היחס של מדינה, מלחמה, זאת אומרת, הסיפור של חז"ל, שאנחנו מדברים על פדיון שבויים, הוא סיפור פרטי של קהילה, של אנשים פרטיים, שנקלעו למצב לא נעים, שבו היה להם
בו היה להם חטופים, שבויים, שצריכים להוציא אותם, תקועים פה אצל הגויים. כסף, אנחנו מדברים בוודאי. הסיפור פה אחר לגמרי, יש פה מלחמה על כל הקופה, הרבה זמן, יש את היהודים שבאו פה לארץ, ארץ ישראל, כנגדם יש לאום ערבי, ויותר מזה, היום זה כמעט בעיקר דת, בשם על האחבר, הם בשם דת, הם רוצים, יש פה מלחמה על משהו, כלי המלחמה הזה גורם איך אנחנו נחליש את היהודים שלמעשה כן יושבים בארץ, אנחנו נחטוף אותם, נרצח אותם, וככה אנחנו נשיג את מטרתנו. והיהודים יש להם מטרה אחרת שהיא כן להיות פה, כלומר זה כבר נושא לשיחה ארוכה ונפרד, אבל בסוף זה הסיפור, קודם כל צריך להבין את הסיפור, וזה החוברת הזאת עושה, להבין את הסיפור, יש פה סיפור, הסיפור הוא שיש מלחמה, במלחמה, וכשיש מלחמה אתה מבין שבעיקר המטרה היא לנצח במלחמה, זה גם יציל יותר אנשים, וגם יש סיבה שאנחנו פה, לא סתם נכנסנו לאיזה מקום והתחלנו מלחמה על איזה ארץ, יש פה משהו, יש פה אירוע. אני באופן אישי כתבתי עוד נספח שלא נכנס פה בתוך הסיפור, ולמה? הוא הודפס בנפרד בארגון שלי קדושת ציון, בגלל שאני דיברתי שגם אם אתה מתעלם מהסיפור של מדינה, אתה קשה לך עם הנושא של מלחמה בין עמים, בגלל כל מיני סיבות, זה פנים חרדיות, חרדים יש להם איזה קושי עם יחס. כלומר, גם אתה מפרש את זה כמו קהילה, גם קהילה, ביניים בגטו. כן, בדיוק, אבל בסיפור הזה, וזה אני עסקתי, פירטתי בצורה מאוד מאוד ברורה, מתוך הסוגיה, בצורה הכי ברורה, ולמעשה הרב יצחק יוסף מסתמך על פסק של אבא שלו, וזה טעות, ממש טעות, כי אבא שלו, כמה פעמים הייתי צריך לחזור על התשובה בצורה ברורה, בשביל להיות משוכנע שזה פשוט לא נכון מה שהוא אומר. אבא שלו דיבר על סיפור מסוים, על מבצע אנטבה, הוא הסביר את עצמו... רגע, הוא פסק של... לא, הרב עובדיה פסק של מבצע אנטבה היה שגוי? לא, במבצע אנטבה היה סיפור מאוד מעניין, רבין כנראה בתור רצון לגרום על המחבלים לחשוב שיש משא ומתן רציני בשביל להרוויח זמן, פנה לרבנים החשובים בישראל, וביקש מהם שיתנו תשובה האם מותר לעשות עסקה עם מחבלים, כי עד אז מדינת ישראל, כמו רוב מדינות המערב עד היום, אמריקה, לא עשתה עסקה, לא ניהלה משא ומתן עם ארגוני טרור, כי משא ומתן עם ארגוני טרור זה עצמו כבר שותפות בטרור, ובסוף הנזק רב על התועלת. והם היו צריכים זמן בשביל להגיע עד אוגנדה, אז הם בשביל ליצור זמן, הלכו לרבנים, והרבנים באמת התכנסו ודנו בנושא. דרך אגב, מאוד, יש לאורך ההיסטוריה היה הרבה רבנים גם שאמרו שאסור, לצערי הפסקים האלה פחות מפורסמים, רק הפסק הזה מאוד מוכר, וחבל, אבל לדוגמה בעסקת שליט, יודעים להגיד הם אומרים שהרב עובדיה תמך, אבל יכולים להגיד שהרב אלישיב, שהיה גם אז חי, לא תמך, כאילו חרדים. רגע, אבל מה הפסק של הרב עובדיה? אז הפסק של הרב עובדיה שם היה, שהיה מותר לעשות עסקה עם המחבלים, היה שם 102 חטופים באוגנדה, הם דרשו תמורתם 40 מחבלים, זאת אומרת, על כל 2.5 יהודים, מחבל אחד, מהחזית העממית, שזו עסקה שאי אפשר להגיד שהיא לא בכדי דמי, זאת אומרת, עסקה הגיונית, מבחינת... יחס של פחות מאחד לאחד. כן, 2.5 לאחד, אפילו פחות. מדינת ישראל לא באמת חשבה, השאלה אם זה הטעות שהראו להם שאפשר, לא נכנס לזה, אבל למעשה הרב עובדיה על זה כתב תשובה, ארוכה, מנומקת, והוא חידש שם כמה חידושים מאוד מאוד גדולים, אם אזמור אולי ניגע בחלק מהחידושים שלו, שחלקם לא היו מקובלים על רבנים אחרים, הוא הלך, אבל זאת שיטתו, זאת אומרת, הוא הלך על כמה חידושים מאוד מאוד גדולים, שאולי ניגע בהם תכף, והוא התיר. אבל לקחת את זה לסיפור של היום, זה פשוט לא נכון. למה? כי הוא שם מדבר לידיעה על זה שלא בטוח שהמחבלים האלה יחזרו לטרור. כן, באמת עוד לא היה לו מידע. זאת אומרת, היום לא היה לו מידע, ויותר מזה הוא כותב שם שיש סבירות גבוהה, שכיוון שהמחבלים האלה ישבו בכלא הישראלי, כבר תאמו נחת זרוענו, ככה הוא כותב, ונאמו נחת זרוענו, והם לא יחזרו לטרור. כמובן שהיום זה לא שייך, דרך אגב, שתלמיד שהרב עובדיה יהודי חשוב מאוד, הרב עזרא בצרי, שהוא מגיע למסקנה, תלמיד שלו, בספר שלו שיח יצחק, הוא מגיע למסקנה מאוד ברורה, על מסכת גיטין, הוא אומר, ברור שהרב עובדיה, כשרואה את התוצאות, הוא אומר שאסור, כל זה רק מבוסס על זה שהתוצאות הן לא יהיו קשות. דבר נוסף שהמשמעותי בסיפור, שהרב עובדיה מסייג את דבריו, מתי, ואולי גם ניגע בזה עוד שנייה, אבל הרב עובדיה מסייג את דבריו, הוא אומר, תקשיב, מתי אני אומר שמותר, אם כמות ההרוגים שיש סיכון,
סיכון לספק. אבל הספק הוא שימותו פחות יהודים. הוא לא שיער לעצמו ש40 מחבלים, ישוחררו מהכלא, כאן הם עומדים למות 102 יהודים. כן, במטוס. במטוס. יש 102 חטופים באוגנדה. כן, וישחררו 40. אז השאלה אם יהרגו יותר מ-102. אז הרב עובדיה נקט שם בתוך התשובה כדבר פשוט שזה ודאי לא שלו. ואז למה זה משנה? לא שלו? שלא ימותו יותר מ-102. גם אם יש סיכון, אומר, הסיכון הוא סיכון ספק. פה הם ודאי בסיכון והם בספק. אולי באמת אם כבר שאלת, אז אני באמת אספר את הסיפור שלו, של התשובה של הרב עובדיה, זה סיפור מאוד מעניין, ואז באמת נבין את העניין. הרב עובדיה מדבר על חזון איש. חזון איש, יש כלל. בעיקרון יש כלל מאוד יפה בתורה. כאשר אתה צריך להציל יהודים, תמיד תבחר איפה שתציל יותר יהודים. אתה רואה שתי אוניות טובות, תלך איפה שיש יותר יהודים. נכון? זה ברור, זה כלל הגיוני. מה קורה כאשר בשביל להציל את היותר יהודים, אתה עושה מעשה שהוא אסור מבחינת הסיכון של היהודים האחרים. מה הסיפור? כתוב בתוספתא, קבוצה של גויים, שאמרו, תנו לנו אחד ונהרגנו, ואם לא יהרגו כולם. יש עיר שלמה. שיהרגו כולם, בדיוק. אחי יהרגו כולם, למה? בגלל שאסור לך לעשות דבר. מה עם הכלל שתעדיף להציל הרבה מאחד? התשובה היא שפה, וזה מסביר החזון איש, התשובה היא שפה אתה עושה מעשה, הקורא לזה אכזרי בידיים, למסור אותו. אומר החזון איש, אבל מה יקרה אם המעשה הוא מוגדר כפעולת הצלה? מה היה הסיפור? הסיפור היה, בן אדם היה עם אוטו, והוא הלך להתנגש בבית הבלמים, הוא הולך להתנגש בהמון אנשים, הוא יכול להטות את האוטו ושם הוא מסכן אנשים אחרים, אבל קצת. החזון איש קורא לזה חץ, זה הסיפור מאוד כואב, החזון איש רואה איזה חץ. בן אדם רואה חץ, או בסיפור שלנו טיל, עומד ליפול על מקום מאוד מאוד מיושב. הוא יכול ליירט את הטיל, אבל אז החשש הוא שהטיל הזה ייפול במקום הרבה פחות מיושב, אבל גם שם יש נפגעים. אומר החזון איש, זה לא נקרא מסירה, זה נקרא פעולת הצלה. ליירט טיל, ליירט חץ, זה נקרא פעולת הצלה. הוא מתלבט אם אפשר להגיד את זה או לא, אבל הוא נוטה להגיד שאפשר להגיד שזה נקרא פעולת הצלה, ואז אנחנו חוזרים לדין המקורי שמעדיף להציל את מי שיש יותר. לכן אומר הרב עובדיה, אני מסביר, וזה חידוש של הרב עובדיה, כי בעצם, לכאורה הפשטות היא, ששחרור מחבלים היא לא דומה להסטת טיל ממסלולו שעומד לפגוע באנשים, יותר דומה למסירה, כי מה ההבדל בין אם אתה מוסר בן אדם למחבלים שיהרגו אותו, לבין אם אתה מוסר את המחבלים לבן אדם, אתה משחרר אותם. לכאורה, אבל החידוש של הרב עובדיה אומר לא, זה אפשר להסתכל על שחרור מחבלים כפעולת הצלה, אני אומר, זה חידוש גדול שלו, אבל ככה הוא, ואז אנחנו חוזרים לדין המקורי, שבו אנחנו שואלים, איך ימותו יותר, וכאן אני אומר, עובדיה בסיפור של אנטבה, ימותו יותר, זה דורש שהוא סומך על כוחות הביטחון שהיה, זאת אומרת, כל מיני דברים שהיום אפילו כוחות הביטחון לא אומרים את זה, גם לא יודע כמה אתה נסמוך עליהם, שראינו שזה לא נכון, אבל היום כאילו זה ברור שכוחות הביטחון מודים על העניין הזה שיקרה מה שיקרה ושימותו אנשים. אז אי אפשר להסתמך על הרב עובדיה שדיבר על אפשרות שזה ספק. בשביל להגיד שזה לא נקרא פעולה אכזרית, הוא היה צריך גם להגיד שזה ספק. כי אם זה ודאי שהולכים להרוג, הוא גם מאמין שזה פעולה אכזרית, אבל לסיפור שלנו, א' שזה ודאי, וב' שימותו יותר, וזה תנאי שזה היום לא עומדים בו. היום לכולם די ברור שהסיכון הוא ליותר אנשים שימותו, כמו שראינו בעסקת שליט. זה הסיפור של הרב עובדיה עם הדבר. ואז הבן, יצחק יוסף, מסתמך על הפסק של אבא שלו שלא נוגע לסיפור עכשיו. לא, אבל עם עובדות שונות לחלוטין. נכון, לא רק עובדות שונות לחלוטין, אלא גם כן, הוא כאילו מנסה להוציא מתוך המאמר איזשהו משפט שכתוב שם בהקשר, כמו שאני הסברתי לך, בהקשר כתוב שזה ספק עכשווי לעומת ספק עתידי. הוא חוזר על זה הרבה פעמים, כן? ספק עכשווי לעומת ספק עתידי. זה כתוב שם בהקשר, זאת אומרת, אם זה היה ודאי, הוא לא היה קורא לזה ספק עתידי, כמו שנראה עוד רגע. כל הרעיון זה שהוא היה צריך להגיע לזה, וזה, כל אחד מבין שזה לא נכון, ואני יכול להסביר את זה בצורה נורא פשוטה. א', צריך לדעת, אין מקור, מלבד המילים האלה, זאת אומרת, יש לנו תורה שלמה, אין מקור, מה פתאום, אסור לסכן עתידי בשביל עכשווי. החזון איש מדבר על הנושא הזה במקום אחר, סימן רש"ח, מדבר החזון איש, מאוד מעניין, באמת כדאי, זה ציינו גם במאמר עם יאיר, כי זה דבר מאוד מאוד חשוב. לפי התורה, איך אנחנו קובעים מה נקרא סכנה עכשווית, ומה נקרא סכנה עתידית. החזון איש מדבר על ניתוחי מתים, בסימן רש"ח. מה קורה? בעצם אם אנחנו
צריכים לשחרר, היה כאלה שרצו לשחרר, בואו נרשה לנתח תמיד מתים, אפילו זה מבזה את המת, התורה לא מרשה לבזות את המת, יש איסור ביזוי המת, אנחנו ננתח מתים, ומה יקרה? הרי על ידי שאנשים מנתחו מתים, הם יבינו יותר ברפואה, ואז זה יציל חיים. אז יש פה פיקוח נפש. אז החזון איש מסתמך על תשובות קודמות, שבהם אומרים, לא, בשביל להגיד שזה פיקוח נפש, אתה צריך שהסכנה תהיה בפנינו. שזה יקרה שהמוות לפנינו. אומר, החזון איש, מה זה יקרה מוות לפנינו? נגיד בסיפור הזה. אומר, תקשיב, מוות לפנינו, לא הכוונה שיש חולה במחלה מסוימת, שאני יודע שגם החולה הזה, חולה באותו מחלה, מספיק שאני יודע שקיימת כזאת מחלה. מספיק שאני יודע שיש קיימת כזאת בעיה, ואני יודע שהחולה הזאת חולת בבעיה הזאת, כבר מתיר לי לנתח את החולה הזה, למרות שאני מבזה אותו, כי הסברת הסיכון לפנינו. אומר החזון איש, מה הראיה שלי? הראיה שלי שכתוב בגמרא, שגויים שבאו לגנוב בשבת תבן וקש, אתה מחלל שבת. מה בשביל חבילת תבן אתה מחלל שבת? 5 שקל? לא. אומר החזון איש, כתוב בגמרא, מה הסבר לזה? אם הגוי יבוא ויבין שבשבת יש שמירה פה פחותה, מחר יבוא גוי וירצה לגנוב, יצא להרוג יהודים, וינצל לזה שבשבת רמת השמירה פחותה ולא יוצאים, ואז אתה מביא לידי סכנה. אומר, יש פה סכנה בפנינו? אומר, כן, זה נקרא סכנה בפנינו. שגוי יהיה לו סברה שיכול לבוא פעם אחרת. כל שכן בסיפור שלנו, זה ממש דומה אחד לאחד. אתה נותן לגוי סברה שהוא יכול לחטוף יהודים, אתה נותן לגוי, וזה ממש עוד שכן, גמרא שחייבים עוד רגע לדבר עליה. ברור שהחזון איש אומר שהסיפור הזה נקרא בפנינו, לכן לקחת את הסיפור הזה של הרב עובדיה למציאות של היום, הוא לא שייך לפי החזון איש הזה, אחרי שאתה ברור לך שהסיכון הוא בפנינו, לא שייך להגיד את זה, וזה לא מתחיל. ואני רוצה גם להוכיח את זה מבחינה לוגית מאוד פשוטה. אם סיכון בפנינו שקצת מתיר סיכון מרבים, מה יקרה? האם מותר בשביל חטוף אחד לסכן את כל המדינה? אני אף פעם לא הצלחתי לרדת לסוף דעתו. אם הארגוני הטרור ידרשו מוצרים בשביל פצצת אטום, בשביל חטוף אחד, האם מותר לתת להם? האם אין לזה גבול? הרי לכל דבר בתורה יש גבול. על מה אתה מבין? שבסיכון עתידי, ברור שגבול מסוים חייב, לא יכול להיות שתסכן את כל עם ישראל בשביל חטוף עכשיו, זה הרי לא ייתכן. אם ידרשו צנטריפוגות, גם תביא להם, איפה זה יעצור? הרי כל אחד מבין שזה חייב לעצור באיזשהו מקום. אז אני אומר, לפחות הוא היה צריך להוטות, זה חייב לעצור בנקודה כזאת, שבה לא יכול להיות, שבה ימותו יותר אנשים כתוצאה ממה שהרווחת. וזה עכשיו, אם אפשר ברשותך, אני באמת אגיד את הגמרא שמדברת על המשוואה, נקרא לזה המשוואה. הגמרא נותנת משוואה, כן בהלכות פדיון שבויים, ואנחנו נדבר עליה. מה שחשוב לי שאנשים יצאו עם המסקנה. יותר מכדי מהם? בדיוק, כן, יותר מכדי מהם. אבל מה שחשוב באמת לזכור מהסוגיה הזאת, שישנה משוואה שכל בן אדם צריך לזכור את זה כל הזמן. וזה משפט שאם הוא יזכור את זה לא יתבלבל. יכול להיות שבפחות מזה, אני גם חושב שגם בפחות מזה זה בעיה. אבל זה, אם המשוואה היא שכתוצאה משחרור החטופים יהיו יותר חטופים, אז לא עושים את זה. נורא פשוט. נכון? אם הרווחת חטוף, תפסיד 2, ברור שלא עושים את זה. זה משוואה שכל אחד מבין אותה. משוואה פשוטה, קלה להבנה. כן, גלעד שלי תוכיח שנפסיד 1,000, נפסיד 2,000. נכון, נפסיד 250 ועוד 2,000 הרוגים, 250 חטופים ועוד 2,000 הרוגים. מספיק לי שנפסיד רק 2 חטופים בשביל זה. זאת אומרת, שזה יהיה בטוח שלא. דרך אגב, גם אם זה 1 ל-1, לא הרווחת כלום. אז למה אתה... אם אתה תרוויח יותר מאשר פחות, פה אנחנו עושים לסיפור של הרב עובדיה, אם רוצים לקבל את הפסק של הרב עובדיה, ודווקא בתנאי שזה ספק, זה כבר, בוא נגיד, זה לא הסיפור, אנחנו לא שמה. אנחנו לא שמה, אנחנו נמצאים בדבר שהמשוואה היא נורא פשוטה, לא ייתכן, לא יכול להיות, וזה כלל שכל אחד יכול לתמחר אותו קדימה. לא יכול להיות שאתה תשלם יותר חיים מאשר מה שקיבלת. אני חושב שזה דבר שהוא סברה מובנת, התורה מאוד מאוד חזקה על הכלל הזה, ולכן אנחנו נראה אותו עכשיו בסיפור של אין פודים את השבויים ניתן מכדי דמן. למעשה, כאשר משתמשים בסוגיות שאין פודים, כבר אמרתי, אנחנו לא מדברים על סוגיה של פדיון שבויים, פה זה לא כסף, פה יש לנו סיפור אחר לחלוטין, שבו סיפור ממש אחר. הרי בעבר הם רצו כסף, אנחנו רצינו חיים, אז עושים עסקה, היום הם רוצים חיים, אנחנו רוצים חיים. כל הסיבה שהם לא הורגים את השבויים האלה, זה רק את החטופים שלהם, זה רק בגלל שהם רוצים יותר חיים. יותר מוות. יותר מוות, אז איך זה יכול להיות, איזה עסקה זאת, כן, אתה עושה עסקה... לשיטתם, יהיה להם יותר מוות כתוצאה מהעסקה הזאת. בדיוק. מוות אצלנו כמובן. כן, ואנחנו... אז מה אנחנו רואים, הם טועים? אנחנו רוצים יותר חיים גם כן, אז עסקה שלא יכולה להתחבר.
למעט עסקת קנייה, אם אנחנו נגיע לעסקת קנייה, לפעמים יכול להיות בעסקת קנייה שבן אדם רוצה להציל את חייו ותורו. לא, אבל מה יעשו עם הכסף? מנהרות, שוב מוות. זאת אומרת, הסיבה היחידה שהם קיימים זה מוות. נכון, תראה, יותר מזה, וזה נושא שהיום כאילו, ממש כאילו, ברור לכולם כסף כן יהיה אפשר לתת. אספר סיפור, סליחה שאני סוטה טיפה, וזה באמת סיפור מאוד חשוב ומשמעותי. נחטף מטוס לירדן, של סיפונה יושב, אני חושב, 4 מטוסים נחטפו, ונשאר 56 יהודים, בתוכם היה הרב יצחק קוטנר, או ישיבת רב חיים ברלין, או ישיבת פחד יצחק, פה בארץ, אני תלמיד של הישיבה הזאת. גם הראש ישיבה שלי, שהוא חתנו, הרב דיוויד, הרב יונתן דיוויד, זקני תלמידי חכמים של הדור שלנו, גם כן היה חטוף על המטוס הזה, ואשתו, והבת של הרב קוטנר, שאשתו של הרב דיוויד, נחטפו שם 56 יהודים, יותר, אבל בסוף נשאר 56, והרב קוטנר היה לו המון תלמידים, והוא היה אמריקאי, והרבה תלמידים עשירים, והם רצו להציע, בואו נעשה איתכם עסקה על כסף. דרך אגב, היה שם סיפור מדהים, שהם בנחו לרב, לבבא סאלי, לבקש ממנו ברכה, שישחררו את הרבי שלנו נחטף, ומה יהיה עם התורה שלו? הוא זרק אותם, והם נבהלו, מה הרב עובדיה, הרב בבא סאלי זורק אותנו, בטח זה סימן רע מאוד שימות. הלכו לרב מרדכי אליהו, מרדכי אליהו אמר, מה ביקשתם ממנו? אז הוא אמר, הרבי שלנו נחטף, אתם לא מכירים את הבבא סאלי, בואו אני אקח אתכם, לקח אותם, אמר, הרב נחטפו 56 יהודים. פתאום, הם באו, הרבי שלנו, אז הבבא סאלי זרק אותם, יש פה 56 יהודים, מה אתה בא לרבי שלך? יש פה 56 יהודים. אבל כאשר הם באו 56 יהודים, אז הוא קיבל אותם וחומר, אני צריך אתכם בשביל להתפלל, עד ראש השנה הם יהיו בבית, זה סיפור מעניין היה. עכשיו, בתוך הסיפור הזה, דרך אגב גם כן, זה גם קשור לסיפור שלנו, הרב קוטנר אמר, אשרינו שזכינו להיות שליחים של עם ישראל במאבק על ארץ ישראל. זאת אומרת, החטוף, כל החטופים, גם היום, דרך אגב, הם שליחים של עם ישראל במאבק על ארץ ישראל, שליחים בעל כורחם. אבל לפחות, אם מבינים שיש פה אירוע חשוב, מאבק גדול וחשוב, הרב קוטנר היה חשש שעומד למות במאבק הזה. זה לא שהוא עמד שם, הם ישבו שם על חומר נפץ כפשוטו, כאילו, מקשות המטוס. והם יכלו למות שם בכל רגע, ולמרות זאת הוא אמר, אשרינו שזכינו להיות שליחים של עם ישראל במאבק על ארץ ישראל. נחזור לסיפור, למעשה התלמידים שלנו, תקשיבו, יש פה בן אדם ספציפי שאנחנו רוצים אותו, וניסו לנהל משא ומתן, דרך שלישי, עשירים גדולים בארצות הברית, שחררו לנו אותו, תקבלו מלא כסף. אחד מגדולי הדור בארצות הברית באותו זמן קראו לרב יעקב קמינצקי, מאוד מוכר, והוא אמר להם, מה פתאום אסור לכם? אז הם אמרו לו, יש סייגים, עוד שנגד, יש שיטות שאם תלמיד חכם גדול, כן פודים יותר מכדי דמיהם. אמר להם הרב קמינצקי, לא, שם מדובר על חוטפים בשביל כסף, כאן זה מלחמה, אתה נותן כסף למי? לארגון טרור, מה ארגון טרור עושה עם כסף? אתה מחזק אותו במלחמה, במלחמה יש איסור לחזק את האויב במלחמה, אגב זה איסור גם בחוק הישראלי, אני לא יודע איך עוקפים אותו. כן, עם ההספקה לוגיסטית לאויב. לא מבין את זה. שנקראת, איך זה נקרא? משהו הומניטרי, כן. יש איסור, בחוק גם איסור. אומר, הרב קוטנר, זה לא יעזור לך, כי אתה לא פה פדיון שבויים, אסור לך לתת כסף, אסור לך לתת לארגוני המחבלים כסף, כי אסור לך לעזור. כל שכן, אסור לך לספק להם מחבלים, תחמושת, זה ברור שאסור לך לספק להם. נחזור לסיפור של לא, ציינתי את זה על הכסף. נחזור לסיפור שלפנינו עומד, שהוא בעיקרו, הוא תן לנו חיים תמורת השבויים. אומרת הגמרא, יש הלכה, אין פודים את השבויים יותר לכדי דמיהן, דהיינו אם שבוי נורמלי בעולם רגילים לתת עליו סכום מסוים, נגיד בהשארה לסיפור שלנו, נגיד 1-1, קלאסיקה, אסור לך לתת יותר. למה? אומרת הגמרא, 2 הסברים, או בגלל שזה יגרום לעם ישראל להיות עני, דוחקה, או בגלל שזה יגרום לגויים להבין שהכי שווה לחטוף יהודים. תמריץ לחטוף יהודים נוספים, ואז אתה מסכן את היהודים הנוספים. להלכה פסקו רוב הראשונים, שההלכה היא כמו הסיפור של התמריץ, ולא צריכים להגיע לזה בסיפור שלנו, כי שם הסיפור שלא ברור שיהיה תמריץ, אבל כאשר כמו בסיפור שלנו ברור שיהיה תמריץ, כי זה כל הסיפור שלהם, כי זה ארגון טרור, כי אנחנו מבינים היום שזה הכל זה תהליך שאחד מביא את השני, אז פה פשוט שעולה יסוד מהגמרא, אם אתה מרוויח כתוצאה מהעסקה בן אדם, אבל אתה מפסיד אחרים, אתה לא עושה את העסקה. אפילו אתה מפסיד אלפית, נגיד, אתה יכול לשחרר, טוב, זה לא לפי הרב עובדיה, אבל אתה משחרר 1,000 חטופים,
ואתה יודע שככל נראה אחד עומד להרג. תראה, אני מסכים איתך בסיפור הזה, אני חושב שקשה לציבור להקל את זה, ופה נגיד הרב עובדיה כן מתיר, וזה כן יכול להיכנס לפחות בקטע הזה בגמרא, לפי אחד השיטות, שעוד שנייה אולי ננסה כן לראות אותם. האם בכלל יש אפשרות לשבור את המשוואה? כן? היה סיפור בגמרא, שפדו תינוק, שהיה אחד מגדולי ישראל, בהרבה כסף. אז חלק מהראשונים אומרים, תראה, המשוואה לא נשברה, זה לא אומר שבאמת, זה הרבה כסף, אבל באמת זה היה המחיר שלו. אבל תוספות כן הבין שיש פה שבירה של המשוואה, דהיינו, מה המשוואה? המשוואה אומרת, אתה לא תפסיד יותר, אם אתה תפדה אנשים היום, אתה מחר תשלם ביותר אנשים, תשלם יותר מכדי דמיהם. אומר התוספות, 3 אפשרויות איך אני פורץ את המשוואה הזאת, לכאורה הם חולקים האפשרויות ביניהם, חלק מהראשונים לידיה מדברים, אני אתחיל עם 2 הקלות, ונעבור לסיפור המורכב שעל זה בעצם כולם מדברים, החדשות בסיפור. 2 הקלות זה, סיפור אחד אומר התוספות, יש לפעמים שהמשוואה שבורה, שם היה זמן חורבן, גם ככה כל היהודים היו שבויים, אין שום תמריץ לשבות עוד יהודים, שבו את כל ירושלים בשלמות. אתה תפדה אחד, אין שום משמעות לפדיון היקר, בכל מקרה שבו את כל מדינת יהודה, מה תעשה? כאילו אין פה עוד מה לשבות. לכן שברתי את המשוואה, כי אני לא ישלם יותר יקר. תירוץ שני אומר תוספות, תירוץ שני אומר תוספות, עוד אפשרות. שם התינוק הזה הוא הבין שהוא הולך להיות משהו באמת מיוחד, והם לא יוכלו לגלות עוד פעם כזה תינוק מיוחד. זאת אומרת, מישהו שהם במקרה נפלו על מישהו מאוד מאוד יקר, והם לא יוכלו ליפול עליו פעם נוספת. וזה הסיפור היה של תלמיד חכם, אתה איך תתחשבן לחטוף מה שהם ניסו להתיר, לשחרר את הרב הוטנר, שהוא תלמיד חכם, על בסיס התוספות הזה, לשלם הרבה כסף. דרך אגב, כאשר יש חשש שיחפשו דווקא תלמידי חכמים, אז חזרנו למשוואה, וכך היה אחד מגדולי הדורות כולם, שחטפו אותו לפני 800 שנה, חטפו אותו, המהר"ם מרוטנבורג קוראים לו, חטפו אותו, שבו אותו, דרך אגב הוא ניסה לעלות לארץ, בניגוד לחוקים הגרמנים, הוא ניסה לעלות לארץ ישראל, ונתפס בדרך, ותפסו אותו בכלל לא על זה שהוא רב. על זה שהוא גדול ישראל. לא על זה תפסו אותו בדרך, אבל אז הם הבינו את הסיטואציה של גדול ישראל, ותפסו אותו במלא כסף. דרשו עליו מלא כסף, מהר"ם מרוטנבורג סירב להשתחרר, ומת בכלא, בגלל שהוא אמר שהם יחפשו דווקא את גדולי ישראל. ואז ברור שאז יש את המשוואה, אתה תרוויח עכשיו גדול בישראל, מחר אתה תשלם בשתי גדולי ישראל. אז ברגע שאתה חוזר למשוואה, אין לשחרר בתאי שתרתן תמריץ לחטוף יותר. חזרה לשנות ה-70, אין משא ומתן טרור, זהו. זאת אומרת, לא משנה איך תיקח את זה, אפילו תשחרר 1,000 חטופים עבור מחבל אחד. לא. תמרץ לפעם הבאה. שנייה, לא ברור, למה? לא, אם אתה לא הולך לפי הרב עובדיה. שנייה, אני אגיד לך, נכון, אבל יש פה נקודה מסוימת ברב עובדיה שהיא כן הגיונית. עכשיו צריכים לראות איך אתה פוסק, אבל יש נקודה שהיא כן הגיונית. יש נקודה שלקחת את זה לשם, אז זה כבר לא הגיוני. אם אתה אומר 1 על 1 כמו בכל מקום, לא יש שווה יש תמריץ שהוא הכוונה, מה החדשות שעכשיו כל המדינות ערב שומעים, מה הדבר הכי משתלם? לחטוף יהודים. אם יש לך 1 על 1, זה לא הדבר הכי משתלם. לא. זה לא תמרוץ ברמה של, הרי גם ככה הם הורגים יהודים. מה התמריץ גורם להם לחטוף? מה לחפש חטופים? ברגע שזה משהו לא פרופורציונלי. כן, לא, אבל אני אומר, תראה, אם אתה לא עושה את המשא ומתן, בהכרח אתה פוגע בהם. אתה אומר, אני לא עושה משא ומתן, אני מפציץ להם את הנשמה, כובש את עזה, הורס את כל ג'באליה, מקים יישובים. אתם יכולים להחזיר לי, אני מוכן להקים פחות בית. תראה, קשה להתווכח איתך. זאת אומרת, למה בכלל לתת להם משהו? אפשר לא לגרום להם סבל מטורף, לגרום להם סבל אדיר. קשה להתווכח איתך, כאשר אני בטוח שזה הדרך הנכונה, וזה, כך עושים מלחמה, מה עשו כשחטפו, ואיש ממנו שבי המלאק הזה, וכששבו לדוד זה מה שהוא עשה. ואברהם אבינו עשה? כן, אבל צריך לחלק בין מה שכתבנו בחוברת, שזה מדינה, לבין מה שאני עכשיו מדבר, שאני מדבר עכשיו גם במובן הכי פשטני של הלכות פיקוח נפש והלכות פדיון שבויים, שזה דבר שכל אחד מבין. לא יכול להיות, כן, אבל אתה אומר, זה לא שבויים. התורה אומרת, לא יכול להיות שאתה תגרום לזה שאחרים ליגרבו, קוראים לזה, לא, אתה אומר, זה לא שבויים.
כל החוברת הזאת היא לשיטת מי שמסתכל על זה כקהילה בימי הביניים. לא, החוברת היא הפוך, כל מה שאני עכשיו מדבר, אני מתמודד עם הרב עובדיה כביכול, ואני אומר, הרב עובדיה, יכול להיות שהוא צודק, כאילו, זאת אומרת, אפשר לסמוך, שוב, החוברת הזאת היא אומרת, בכלל לא כמו הרב עובדיה, כי זה לא קהילה, וזה הנקודה. אבל הרב יצחק יוסף יבוא ויגיד, אני סומך על אבא שאומר, בסיפור של אחד תמורת אחד, שם אתה יכול לסמוך על אבא שלך, כן? אבל בסיפור שכאשר אתה מפסיד יותר, זה אבא שלך לא דיבר, וזה הגמרא מפורש על זה בעצם מה יוצא, מה רוח הגמרא. שגמרא באה להגיד את הסיפור שאין פודים את השבויים, מה היא באה להגיד? היא באה להגיד יסוד פשוט. אתה לא, אם אתה תשלם יותר, אתה תפסיד יותר שבויים. עכשיו נגיע לתירוץ השלישי של תוספות, תוספות אומר שהתינוק הזה היה בסכנת נפשות. אומר הרמב"ן, ואז אם אתה תשחרר אותו, אז השבויים הבאים הם לא בסכנת נפשות, הם רק שבויים רגילים. הם יכולים לשרוד בשבי גם שנים, ולא... כן, הם לא בסכנת נפשות. עכשיו אין לו את החלב ואין לו... אז התינוק, כן, ולכן, ואז על זה באו כלים, אם בסכנת נפשות אנחנו רוצים להתיר. אבל שוכחים שחייב להיות לזה, כל מה שהתוספות רוצה זה שבירת המשוואה, אם אתה לא שברת את המשוואה, דיינו. אם הסיפור שלנו חטופים הבאים, מה יהיה איתם? גם אותו פיקוח נפש בדיוק של החטופים האלה, המשוואה קיימת אחד לאחד. כך אומר כנסת יחזקאל. אז איך אתה מסביר את התוספות? לא, כי התוספות מדבר על סיפור שבו היום הפיקוח נפש הוא גמור, הוא קיים, והחטופים הבאים יהיו מבוגרים והם לא יהיו בפיקוח נפש, הם רק יהיו בסבל. אז אתה גורם נכון לשתי שבויים. הגויים ינסו לחשוב, כן, שווה לחטוף יהודים, אבל שווה לחטוף יהודים, אבל החטופים הבאים לא יהיו בפיקוח נפש. ולכן יש פה משוואה לא שלמה, בגלל שהרווחת מישהו שלא ימות, והפסדת שתיים שהם כן יחיו. אומר הכנסת יחזקאל, אחד מגדולי הפוסקים שהדוח, ברור שאם, וזה אני חושב שאי אפשר לחלוק עליו, הוא צודק, כאילו, אני לא צריך לחלק מסקנות לגדולי ישראל, אבל הוא אחד מגדולי הפוסקים המוכרים במאות שנים האחרונות, יש רשות כנסת יחזקאל, אומר, זה ברור שאם החשש הוא שגם החטופים הבאים ימותו, תוספות לא דיבר על זה בכלל. תוספות לא דיבר על זה. יש כמה אחרונים שבעקבות זה רצו להגיד שתוספות בכלל רק דיבר רק לפי מאן דאמר דוחקה. זאת אומרת, בכלל אין פיקוח נפש בצד השני. אבל הרמב"ן אומר, לא, תקשיב, תמיד זה פיקוח נפש. לכן, אם חז"ל אמרו, תמיד יש באיזשהו פיקוח נפש בשבויים. גם בשבוי רגיל שנמצא אצל כנופיה במקסיקו, נמצא באיזה פיקוח נפש. ואמר הרמב"ן, אני אומר, וככה לכאורה פסקו רוב הפוסקים, לא כמו התוספות, זאת אומרת, אפילו בסיפור המקומי הזה כמו התוספות. אבל להגיד, אנשים היו רוצים להגיד, תראה, בשביל פיקוח נפש, אני רוצה לסמוך על דעת יחיד, שזה התוספות, ונגד הראשונים האחרים, נגד הרמב"ם והרמב"ן, ולהגיד שכן אפשר. אז כאילו, יש פה איזה יותר מרווח. אבל זה ברור שכאשר התוצאה היא יותר הרוגים גם, כן? אתה מרוויח פיקוח נפש עכשיו, אבל אתה תפסיד יותר פיקוח נפש אחר כך. חוזרים למשוואה הרגילה, ואין שום הבדל. שבוי, אנחנו לא נשחרר אותו ונחטוף שתי שבויים. שבויים פיקוח נפש לא נשחרר כאשר נחטוף שתי שבויים פיקוח נפש. וזה, המשוואה הזאת היא חזקה מאוד, ואי אפשר לשבור אותה, וזה כל הרוח של הגמרא שמה, שמה שהיא אומרת, ואני חושב שאנשים שמבינים את זה, לא מסתבכים בסוגיה, הסוגיה היא קלה להבנה. מה שאנחנו טוענים, תקשיב פה, אתה בכלל לא יכול לגשת לתוספות, בגלל שזה לא קהילה פה, זה מלחמה. זה מה שאנחנו טענו בחוברת, אבל בחלק שלי, כאשר אני מתמודד, עזוב, אתה בקהילה, אבל עדיין, כאשר הסיכון כמו פה, יותר חטופים, שגם הם יהיו בפיקוח נפש, כאשר אתה בידיים שלך מביא רצון, כמו שראינו מהחזון איש, שזה נקרא בפנינו, אתה מביא לגויים רצון לחטוף יהודים נוספים, ויהודים האלו בפיקוח נפש, כי כל יהודי שיחטף עכשיו על ידי מחבלים, הוא יהיה פיקוח נפש כמו היהודים של עכשיו. תרגע, יש עוד הבדל, שאז הם איימו ממש להרוג אותם מיידית, כיום חטופים שומרים עליהם, ארגוני הטרור, עיקר הסיכון שלהם זה דברים צדדיים שהם ימותו. גלעד שליט הם שמרו כמה שנים, לא בטוח שהרב עובדיה, כאילו אני לא מכיר, כשם הוא כאילו מדבר על כן, שמדבר על מיידי, זה שם הכוונה שתוך 72 שעות יהרגו אותם, יפוצצו את המטוס, אבל זה נושא שולי. הנושא שכן מרכזי פה בעניין הוא שברור, גם בסיפור של קהילה, ברור שאם התוצאות ימותו יותר, יחטפו יותר, אתה נותן את התמרוץ לחטיפה, כאשר אתה משלם יקר, זה קוראת לזה הגמרא, לגרבו ולייטו, באים הגויים ואומרים שווה למסור נפש, זו הגדרה מדהימה של הרש"י שם, שווה למסור נפש בשביל לתפוס יהודים, כי יהודים משלמים יותר, ולכן ייגרם ליהודים יותר חטופים בגלל השחרור שלך, זה נקרא
סכנה בפנינו, וזו סכנה שאסור לעשות אותה, אסור לך לעשות את זה, ובשביל לסכן ילדים אחרים, בפרט כאשר אתה מפסיד יותר, כן. טוב, אין ספק שמסיים את השיחה הזאת עם כאב בטן חריף, ועם צער גדול, וגם מבחינה, אני חושב, הגיונית, וגם מבחינה תורנית, זאת אומרת, קשה לי לראות באמת איך אנשים אחרים עם פנים ישרות, אתה יודע, עם שמחה כהתרת הספקות, ועם שמחה בלב של כך צריך לעשות, יכולים לפסוק. אני באמת לא מצליח לראות את הצד השני, אלה שפוסקים, או אלה שבעד שחרור החטופים, אלה שבעד שחרור המחבלים. הרי אין לי בעיה, אני בעד שחרור החטופים. מי לא בעד שחרור החטופים? נכון, העניין בסוף העסקה הזאת, שהיא עסקה אל תשכח שאלה שהתנגדו לעסקת שליט, הם היו בעד שחרור החטופים של היום, בעד שהם לא יחטפו. זה גם צריכים לזכור. שאלה שעכשיו מתנגדים. אף אחד לא רצה הם בעד אלה של היום, אבל הם כאילו מסתכלים על כל האירועים האלה בתורה נקודתית. זה אירוע נקודתי, נולדנו היום, קרה עכשיו, 250 אנשים הגיעו לעזה במקרה מוחלט. אין חשיבה מערכתית, אין חשיבה על תמריצים, זה באמת מאוד מאוד עצוב, ואני מקווה שאנחנו נוכל. ומהניסיון שלי, דרך אגב, עשיתי ניסיון מדהים מול ה-AI. עשיתי לבדוק אם אני צודק, ה-AI הוא מחשב. שאלתי אותו, כדאי לעשות את העסקה. אז הציג לי דברים בעד, דברים נגד. אז הובלתי אותו אחד לאחד, עד שגרמתי, אמרתי, נגיד, אתה מציע לי חיי אדם, אבל חיי אדם ישלמו יותר, כמו שהוא כאילו, הוא מחשב. בסוף הוא אמר לי, אתה צודק. אמרתי, נו, מעכשיו אתה תלמד את כולם שזה לא טוב? אז הוא אומר לי, לא, זה לא הולך ככה, אני לא זוכר משיחה לשיחה, לא תכנתו אותי לזכור משיחה לשיחה. חבל, לא, כי זה בדיוק אותו... לא, אבל אנחנו לא מחשבים, אנחנו בני אדם. לא, זה בדיוק אותו עיקרון. גם אלה שהם בעד העסקה הזאת, הם כנראה לא זוכרים משיחה לשיחה, והם לא מסתכלים שני צעדים קדימה. זה מה שאנחנו מנסים לעשות עם הסיפור של הכסף. רב, כל רב, שמבין שמחיר, למחיר יש פנים, למחיר יש משפחות. אפילו ערך נומינלי, ערך כספי. פתאום זה גם זה. וזה לא איזה עתידי, שאומר פיקוח נפש עתידי, זה נשמע איזה משהו כזה רומנטי כזה, זה לא, זה הפיקוח נפש עתידי, זה הכוונה מתים. כשרואים אותם, אז פתאום המערכת השיקולים מתאזנת לגמרי. הייתי אולי רוצה להוסיף משפט אחד, שהוא גם מאוד מאוד כאילו תופס היום, ואנחנו שוללים אותו, כאילו שחיילים שווים פחות מאזרחים. האמת היא שלפי התורה זה הפוך. שתי טעמים מאוד מאוד מרכזיים. לא, אבל בכל אופן לא צריך לעשות עסקאות. לא, אבל יש לך פה סיפור. כאילו זה נראה שהחיילים הם כאילו מחויבים, והאזרחים, לא, החיילים שווים, כמו כל חיי אדם של עם ישראל שווה בלי סוף. הכוונה כאשר יש, למה? כי החייל אנחנו שליח של כולנו, והדבר השני הוא שהחייל, אנחנו צריכים את החיילים, זאת אומרת, החיילים הם בעלי ערך לא, אבל הם לא ילחמו שוב, החיילים שהיו בשבי, אני לא רואה אותם אחר כך יוצאים להילחם. תראה, אנחנו מדברים על סיכון, דרך אגב זה מדהים, איך מותר לשלוח חיילים להציל חטופים? הרי אתה מסכן חיילים. עזוב, להציל גופות. עשו מזה לגמרי חוסר פרופורציה, כאילו שגופה שווה משהו מדומיין כמו בן אדם חי. אז פה בדיוק הפוך בעצם, מה קורה? רק אם אתה מסכים איתי שזה מדינה ומלחמה, אז תאמין, אם זה חלק מהערך להגיע לניצחון, אם נקבע, זאת אומרת, צריכים לקבוע את זה, ששחרור חטופים במבצע צבאי, ודרך אגב זה יכול להיות, ודאי שחרור חטופים חיים במבצע צבאי הוא חלק מהניצחון, שם מותר לסק, כי במלחמה כתוב על מנחת חינוך, שמלחמה, אותו מכוח מציאותה דוחה פיקוח נפש. אז באמת יש כאילו ערך שהחיילים מותר להם, אבל באמת עם ישראל צריך אותם, לכן בעצם הערך של חייל היינו צריכים יותר לכבד אותו, ולא כאילו האזרח הוא הכי חשוב, וחייל כאילו כביכול שזה אמירה, אני אומר את זה בוטה, נועד בשביל למות, לא, ממש לא, חייל יהודי הוא נועד בשביל לחיות ולנצח. אמן ואמן, רב חיים איינהורן, תודה רבה על קצת מילות היגיון, ואני שוב, כאב בטן גדול אל מול המציאות הבאמת חסרת כל היגיון הזאת. תודה. תודה רבה. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס, נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, מחכה לכם.